טוב, אני אציג את העבודה, קוראים לי אמיר. אז ככה, טענתי את הקבצים, הדפסתי את החמש שורות הראשונות בשביל לראות איך זה נראה ואם הכל קיים. אחרי זה מתחיל עם את ה-EDA, שזה ניתוח נתונים ראשוני. השתמשתי בהיטמייפ בשביל לראות אם יש קשר אה, בין הנתונים, איך הם מתפלגים, ואני רואה שיש קשר למשל בין הנוסע לבין המחלקה של הנוסע לבין הסיכוי הישרדות שלו, זה די הגיוני, הרי במחלקה הראשונה היה יותר סיכוי להגיע לסירות הצלה. אחרי זה מתחיל עם ה-Feature Engineering, שזה לקחת נתונים גולמיים ופשוט לתת למודל משהו לעבוד איתו. עשיתי Imputation והשתמשתי בסטנדרט סקיילר, ובסוף גיליתי שהמודל הכי טוב הוא ה-Decision Tree עם מקסימום depth של 3 ועם דרישה למינימום של שתי דגימות בכל פיצול. הציון של ה-F1 מקרו הוא מצביע פשוט שהמודל הצליח לעשות בצורה מאוזנת את הקטגוריה של שרד ולא שרד, כאילו של survive ולא survive. אחרי זה ניסיתי כמה מודלים שונים, התחלתי עם רגרסיה לוגיסטית, עברתי לעץ החלטות וניסיתי R אקראי. לכל מודל אתה עורכים היפר פרמטרים שונים ועושים grid search כדי לבדוק איך השילוב נותן את התוצאות, איזה שילוב נותן את התוצאות הכי טובות, ואז עושים cross validation. ואז בחלק 4 בוחרים את המודל עם ההיפר פרמטרים הכי טובים בתוצאות הקודמות, והכנתי פייפליין עם המודל הנבחר והעיבוד הנכון של הנתונים. אימנתי את המודל הסופי על כל סט האימון וביצעתי חיזוי על הסט בדיקה, והצגתי את החמש תחזיות הראשונות ובדקתי את הביצועים של מדדי F1 שראו שהמודל מתפקד מצוין על נתונים שלא נראו קודם. ואז בחלק 5 אני נותן למודל להתמודד עם נתונים שהוא לא ראה קודם. חזיתי על הסט הבדיקה והצגתי את חמשת החיזויים הראשונים, לראות איך הוא מתפקד בפועל, ואז ערכתי את הביצועים עם מדדים כמו F1 score, דיוק, confusion metrics ודוח סיווג. זה נתן לי תמונה די ברורה על איך המודל מתפקד, איפה הוא טוב ואיפה יש מקום לשיפור. וזהו, המודל הצליח לתת תחזיות די מדויקות, אבל כמו דבר תמיד יש מקום לשיפור. וזהו, זה הפרויקט שלי, ותודה רבה.